כשמדברים על ייצור קוד לחומרה, קיימים ניואנסים של מימוש האלגוריתם על גבי החומרה. הרי יש צורך להסביר לתוכנה איך היא תפעל על גבי החומרה. היתרון המשמעותי בכך הוא שתוכלו לבנות אלגוריתם, לדבג אותו בסביבה נוחה, ולאו דווקא לרדת לרזולוציה של עבודה בחומרה עצמה. כלל האספקטים, כגון תזמוני שעון וחלוקת משאבים, תוכלו לטפל בהם רק בסוף הפיתוח, בהתאם לדרישות המערכת והחומרה הרלוונטית עבורכם. מבחינת המראה אוטומטית של קוד MATLAB בקוד אמבדד יעיל, אנחנו תומכים בייצור קוד ל-CPUs, GPUs וגם ל-FPGA. ייצור קוד C שיוכל לרוץ על CPUs יוכל להתבצע באמצעות ה-MATLAB קודר. בעזרת ה-MATLAB קודר ניתן להמיר קוד שכתוב ב-MATLAB לקוד שכתוב בשפת C. הרבה פעמים נרצה לבצע את ההמרה הזו כשנרצה להטמיע את הקוד שלנו בחומרה. נשים לב, קיים הבדל מהותי שחשוב להתעכב עליו בשימוש בין ה-MATLAB קודר לעומת ה-MATLAB קומפיילר. ה-MATLAB קודר ממיר את הקוד ל-MATLAB שלנו לקוד C, ובכך מאפשר לנו לעבוד עם קוד C שבראשיתו נכתב ב-MATLAB. לעומת זאת, ה-MATLAB קומפיילר עוטף את קוד ה-MATLAB שלנו, ובכך מאפשר לנו להשתמש בו בסביבות השונות, אבל הקוד עצמו לא השתנה, והוא עדיין כתוב ב-MATLAB. בצורה כזאת, ניתן עדיין לנצל את היכולות ואת הפונקציונליות של MATLAB. כאשר אנחנו ניגש לתהליך ייצור הקוד, נוכל ראשית לבדוק האם הקוד שלנו הוא קומפטבילי לביצוע המרה אוטומטית לקוד C. ממש נוכל לקבל ציון שמעיד לנו בצורה נוחה כמה הקוד מוכן למעבר להמרה. נוכל גם לייצר קוד C או C++ מאופתם עבור חומרה ספציפית לצורך האצת החישובים שלנו באמצעות ה-Embedded Coder. על ידי יצירת קוד קודה, נוכל גם לקבל האצה בביצועי המחשב, וכן גם נוכל לדבג את האלגוריתם שלנו ב-real time על גבי חומרת NVIDIA. בתהליך יצירת הקוד, אנחנו מלכתחילה נעבוד עם המטלאב שלנו על גבי ה-GPU במחשב, ונוכל לבדוק האם הקוד מתאים לייצור קודה בצורה אוטומטית, בתומה לתהליך בדיקת הקומפטביליות של ייצור קוד C. נוכל גם לייצר קוד Verilog או VHDL מאופתם, קריב וטרייסבילי מהאלגוריתם שלנו, תוך כדי תרגום האלגוריתם ל-Fixed Point, עבור חומרת FPGA או ASIC שברשותנו. אחרי שאמרנו את הקוד, גם בשלב הבדיקות קיים יתרון מובהק בשימוש ביכולות יצירת קוד בצורה אוטומטית. נוכל לדבג את הקוד שלנו ישירות על גבי חומרה הרלוונטית, וכך נביא לקיצור בזמני הפיתוח על ידי ביצוע בדיקות האלגוריתם ב-real time. נוכל לבצע בדיקות SEAL, Software in the Loop, כדי לוודא את תקינות הקוד שמיוצר, בהתאמה לקוד המטלאב שלנו, או שנוכל גם לבצע בדיקות PIL, Processor in the Loop, לוודא תקינות האלגוריתם שלנו על גבי הפלטפורמה החומרתית עם השוואה לקוד המטלאב.